כולם, הפעם אני רוצה לקרוא טקסט הספר להצליח בכוח המחשבה עמוד 15, וזה הולך ככה: אגו טוב או רע, אויב או אוהב. זאת אומרת, בעצם הפעם אנחנו נדבר על הנושא של האגו של האדם. האם האגו של האדם הוא טוב? האם האגו של האדם הוא רע? מה בעצם, איך צריך להתייחס לאגו של האדם? אגו רצון עצמי. האגו של האדם הוא גם האויב וגם האוהב הכי גדול של האדם. הכל תלוי באדם עצמו. ובטרם נדבר על עניין האגו, נאמר כי כאן במאמר האגו מייצג את הרצון העצמי של האדם. מה זאת אומרת? הנושא המרכזי שבו מתעסקות כל התורות הרוחניות בעולם, הנושא המרכזי זה בעצם עניין האגו של האדם. כולם מסתובבים ומדברים על נושא האגו של האדם. אתה צריך לבטל את האגו שלך, אתה צריך שלא יהיה לך אגו, אתה צריך לאחד את האגו שלך, אתה צריך שיהיה לך אגו אמיתי, אגו עליון, אגו תחתון, אגו פנימי, אגו חיצוני, כל מיני סיפורים ועניינים. הנושא הכי מרכזי בתורות הרוחניות, בנושא של החיפוש אחר האושר, זה בעצם עניין האגו של האדם. עכשיו, 99% או רוב ככל התורות הרוחניות או השיטות הרוחניות בעולם, מבחינתן האגו של האדם זה האויב שלו. למה האגו של האדם זה האויב שלו, אויב רע? בגלל שבעצם האגו של האדם אחראי לכל הסבל של האדם. מתי יש לאדם, מתי קורה לאדם דבר רע? כאשר יש לו אגו. כשקורה משהו נגד רצונו, אז בעצם רע לאדם. עכשיו, אם לא היה לאדם שום אגו, ולצורך העניין גם הגדרנו פה שאגו, נגדיר אותו כאנלוגיה לרצון עצמי. זאת אומרת, אם לאדם לא היה שום רצון עצמי, אם לא היה לו אגו במרכאות, אז לא יכול להיות לו רע. כי אם אתה אין לך אגו ואתה לא רוצה שום דבר, אז איך יכול להיות לך רע? ולכן כולם מנסים ללחם באגו ולהיאבק באגו. ומה שבעצם אני כותב כאן, שהאגו של האדם הוא לא רק האויב של האדם, הוא גם האוהב של האדם. זאת אומרת, האגו של האדם, למרות שכולם שונאים אותו, הוא הדבר הטוב ביותר שיש בעולם. האגו זה הדבר הטוב ביותר שיש בעולם. עכשיו נסביר את העניין הזה. ובמילה זה אומר שמאחר שהוא הדבר הטוב ביותר שיש בעולם, את צריך למצוא דרך איך להוציא את העוקץ הרע שבו, אבל לבטל אותו, אין שום צורך לבטל אותו. לא רק שלא צריך לבטל אותו, אלא צריך לעודד אותו ולפרגן לו ולחזק אותו ולבנות את האגו. צריך שלאדם יהיה, כן יהיה אגו בשלמות, לא רק שיהיה לו אגו, שיהיה לו אגו בשלמות, בלי איזון, שיהיה לו אגו מוחלט בשלמות. ותכף נסביר את העניין. ואם נתבונן בעניין נראה, כי מצד אחד, אם לא היה לאדם שום אגו ורצון עצמי, הרי שלעולם לא היה לו רע. משום שהאגו, שהאדם מרגיש רע רק כאשר המצב שבו הוא נמצא שונה מהרצון העצמי, האגו שלו. כך שאם לא היה לאדם שום אגו כלל, הרי שלעולם לא היה לו רע. ומנקודת המבט הזו, האויב של האדם הוא האגו שלו, כי האגו של האדם אחראי לכך שאדם מרגיש רע. זאת אומרת, אנשים מחפשים למה רע להם. בן אדם רע לו, קשה לו, אכלו לו, שתו לו, הוא בדיכאון, מיואף, מדוכדך, הוא אומר, למה רע לי? מה עשיתי? מי מנסה לדפוק אותי? מה קורה כאן? והאדם לא קולט שבעצם הסיבה שכל כך רע לו זה בגלל הרצון העצמי שלו. בגלל שיש לאדם רצון עצמי, בגלל שיש לו אגו, זה הסיבה שרע לו. השורש לכל הרע בעולם, של כל האנשים בעולם, מכל הסוגים, גם אלה שמתו בשואה, הסיבה שהיה להם רע, זה לא כי הם מתו בשואה. הסיבה שהיה להם רע, זה כי הם לא רצו למות בשואה. בסופו של התהליך, בן אדם ששודדים אותו, בן אדם שמתעללים בו, למה הוא סובל? לא בגלל מה שקורה לו, הוא סובל בגלל שהוא לא רוצה את מה שקורה לו. עכשיו, זה לא אומר, עכשיו השאלה בעצם זה מה עושים, אבל העניין הוא שבן אדם צריך להבין שהסיבה שרע לו זה לא בגלל מה שקורה, אלא זה בגלל שבעצם יש לו רצון עצמי, יש לו אגו, יש לו גאווה, הוא אומר אני רוצה ככה. עכשיו האגו שלו, אני רוצה, זה בעצם העונש שלו. זאת אומרת, מה העונש של גאווה? העונש של גאווה זה הגאווה. העונש של האדם הגאוותן שאומר אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, זה בעצם הגאווה, זה עצמו העונש שלו. כי ברגע שיש לו יותר רצונות, הוא מגדיל את יכולת הפגיעות שלו, בעצם הופך להיות אדם יותר פגיע. ובעצם זה אומר שהאויב מספר אחת של האדם, מי הכי שונא את האדם? האגו שלו, הרצון של האדם שונא את האדם. תפקידו לאמלל את הבן אדם, לעשות לו רע, להתעלל בו. הבן אדם לעולם לא מאושר, לא משנה מה האדם עושה, הוא תמיד רוצה עוד, ולא משנה מה יש לאדם, הוא אף פעם לא מרוצה, ולא משנה מה יש לאדם, הוא תמיד מפחד לאבד את מה שיש לו. האויב מספר אחת של האדם זה האגו שלו. ולא רק שהאויב מספר אחת של האדם זה האגו שלו, אלא שהאויב היחיד של האדם זה האגו שלו. זה לא שיש לאדם כמה אויבים, והכי חזק זה האגו.
האויב היחיד של האדם זה האגו שלו. זאת אומרת, אם לדוגמה עכשיו האש בא לשרוף אותך, או הזבוב בא להקוץ אותך, הזבוב הוא לא האויב שלך, היתוש הוא לא האויב שלך. האויב של האדם, הסיבה שרע לאדם, זה לא בגלל שהיתוש שוקץ אותו, זה לא בגלל שהאש שורפת אותו, זה בגלל שהרצון שלו לא מתאים למציאות. זאת אומרת, הוא רוצה משהו שונה ממה שקורה במציאות. זאת אומרת, האדם סובל רק בגלל האגו שלו. האויב היחיד של האדם זה לא השכנים שלו, זה לא הבנק, זה לא המחלות, זה לא שום דבר. האויב היחיד של האדם זה האגו שלו. ולכן זה אומר שמה ההיגיון אומר, מה בן אדם צריך לעשות? לנסות למצוא דרך להיפטר מהאגו שלו. בן אדם צריך לכאורה לנסות להביא את עצמו למצב שבו הוא לא ירצה שום דבר, ואם הוא לא ירצה שום דבר אז יהיה לו טוב, כי אי אפשר, כי אי אפשר לסבול בלי שיש לך רצון. מצד שני, יש פה אבל גם שני צדדים למטבע. מצד שני, אם לא יהיה לאדם אגו ורצון עצמי, הרי שהוא גם לעולם לא יוכל להרגיש טוב, משום שהאדם מרגיש טוב כאשר הרצון העצמי שלו מתמלא ובא על סיפוקו. כאשר המציאות של האדם מתאימה לרצון העצמי של האדם, הרי שאז מרגיש האדם טוב. ככל שמידת ההתאמה בין הרצון העצמי של האדם לבין המציאות גדולה יותר, כך האדם שמח יותר. כך שאם לא יהיה לאדם אגו ורצון עצמי, הרי שהוא גם לא יוכל להרגיש תחושת סיפוק ונאה שמילאו הרצון העצמי והאגו. מה זאת אומרת? באמת, מצד אחד אנחנו מבינים שבעצם העונש של האדם זה שיש לו רצון עצמי. ברגע שיש לך רצון עצמי, זה הסיבה שאתה סובל. אם לא תרצה שום דבר, לא תסבול. אתה רוצה, אתה מתחיל לסבול. ולכאורה, אז מה עשו כל החוכמולוגים הרוחניים? אמרו, טוב, בוא נמצא דרך להיפטר מהאגו הזה, בוא נבטל את הרצון, נעלים את הרצון, נבטל את העני, נבטל את הישות העצמית וכו' וכו'. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שברגע שאתה מבטל את הישות העצמית, אתה גם לא יכול להרגיש טוב. כי נכון שהאגו אחראי לכל הצרות שלך, אבל גם האגו אחראי לכל תחושת הסיפוק שלך. כל פעם שבן אדם שמח, למה בן אדם שמח? כי משהו עזר לאגו שלו. זאת אומרת, הבן אדם רוצה משהו באגו שלו, נכון שרע לו, אבל כאשר הרצון שלו מתמלא, הוא מרגיש טוב. זאת אומרת שבעצם האגו של האדם הוא גם אחראי לכך שסבלת לפני, והוא גם אחראי לכך שתרגיש טוב אחרי. עכשיו, מי שיחפש במציאות, אין שום דבר בעולם, שום דבר, יש פה שני דברים. דבר אחד, אין שום אפשרות בעולם להרגיש רע בלי שתרצה משהו. אתה חייב לרצות משהו כדי להרגיש רע. אם אין לך שום רצון, אתה לא יכול להרגיש רע. זה דבר ראשון. עכשיו, לכאורה, אז נחסל את הרצון. אבל יש פה גם את הצד ההפוך. אין בעולם שום אפשרות להרגיש טוב בלי לרצות משהו. גם כדי להרגיש טוב, אתה צריך לרצות משהו. אין אף אחד בעולם שמרגיש טוב במשהו בלי שיתמלא הרצון שלו. הטוב נובע מכך שהרצון שלך מתמלא. כאשר הרצון שלך מתמלא, אז טוב לך. זאת אומרת שמה יקרה בעצם? אם אתה תבטל את הרצון העצמי שלך, אז נכון שלא יהיה לך רע, אבל גם לא יהיה לך טוב. אז מה עשינו פה בעצם? מה עשינו? מה הפתרון? מצד אחד בן אדם אומר, אני לא רוצה לסבול, לא רוצה שיהיה לי רע, אז אני אבטל את הרצון. אבל מצד שני, אם אני אבטל את הרצון, אז גם לא יהיה לי טוב. אז מה צריך לעשות בעצם? מה עושים? ולדבר הזה אין לאף אחד פתרון, כי בעצם יש פה חרב פיפיות. מצד אחד, הרצון שלך גורם לך להרגיש רע, אז מה אומרים לך? אומרים לך, אל תרצה, אל תקשר רגשית, אל תהיה תלוי בדברים. אל תהיה אובססיבי בדברים, אל תתפס לדברים. אבל מצד שני, זה כל הכיף של החיים. רק כאשר אתה מתאהב, רק כאשר אתה נקשר רגשית, רק אז אתה נהנה. אחרת אין לך שום מטרה, אין לך שום משמעות לחיים. נכון שלא רע לך, בן אדם שלא משחק במשחק, מצד אחד הוא לא יכול להפסיד במשחק, מצד שני הוא גם לא נהנה במשחק. בן אדם שיושב ביציע ולא מעורב במשחק. עכשיו, גם שבן אדם יושב ביציע והוא נהנה במשחק, זה רק בגלל שהוא מעורב רגשית במשחק. זאת אומרת, גם אפילו ביציע, כדי ליהנות מהמשחק, אתה חייב לרצות שמישהו ינצח. אבל אם אין לך שום רצון, אתה לא מעורב רגשית במשחק בכלל, אז המשחק לא, אין לו שום משמעות עבורך, אז אתה לא נהנה מהמשחק. זאת אומרת שאם אדם יבטל את הרצון העצמי שלו לגמרי, במילה, גם לא תהיה לו שום הנאה, אז מה עושים בעצם? תשובה, באפשרותו של האדם להישאר עם אגו, ועדיין להרגיש אך ורק טוב. כיצד? תשובה, על ידי הבנת המציאות. מה זאת אומרת? מה שבעצם הספר כאן מסביר, שהאדם יכול להישאר עם האגו שלו, זה בסדר גמור שיש לך אגו, ואף על פי כן אתה יכול להביא את עצמך למצב שבו אתה תרגיש תמיד אך ורק טוב. זאת אומרת, ולכאורה זה דבר לא הגיוני, כי מצד אחד כדי להרגיש טוב אתה צריך רצון. אוקיי, אז אם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה חייב שיהיה לך רצון. אתה חייב לרצות משהו, אחרת ממה תהנה? אם אתה לא רוצה כלום, איך תהנה? אבל מצד שני, גם יש אפשרות שאתה עדיין תרצה, ואף על פי כן אתה תרגיש רק טוב. זאת אומרת, יש תעודת ביטוח, יש משהו מסוים, שאם יהיה לך אותו, אתה גם תוכל להיות עם אגו,
וגם אתה תוכל להרגיש אך ורק טוב תמיד. זאת אומרת, אף פעם לא יהיה מצב שיהיה משהו במציאות נגד רצונך. אתה תמיד תרצה ותמיד יהיה את מה שאתה רוצה, שזה לכאורה השלמות, זה השלמות. אם יהיה לך אגו, אבל המציאות תמיד תהיה כרצונך, במילה בעצם תמיד יהיה לך טוב. עכשיו השאלה נשאלת זה בעצם איך? איך הבן אדם יכול להגיע למצב שגם יהיה לו אגו וגם הוא ירגיש טוב? נסביר, הסיבה שרע לאדם היא לא בגלל שיש לו רצון עצמי, אלא בגלל שהרצון העצמי שלו נפרד ושונה מהמצב שבו הוא נמצא. עצם קיומו של הרצון העצמי הוא לא רע, רע נוצר רק כאשר הרצון העצמי של האדם לא מתאים למצב המציאות שבו הוא נמצא. מה זאת אומרת? הטעות של כל החוכמולוגים למיניהם זה שהם חשבו בטעות שהסבל של האדם נוצר מכך שיש לו אגו. אבל זה לא נכון. הסבל של האדם זה לא בגלל שיש לו אגו. הסבל של האדם זה בגלל שהאגו שלו לא מרוצה מהמציאות. זאת אומרת, אם האגו שלך היה מרוצה מהמציאות, לא הייתה שום בעיה. הבעיה היא לא בקיומו של האגו. זה שיש אגו זה לא בעיה. הבעיה נוצרת כאשר יש אגו שהוא לא מתאים למציאות. זאת אומרת, אם האדם מסתכל רק על עצמו, אומר, רגע, יש לי אגו, יש לי סבל. אבל זה לא נכון. הסבל שלך הוא לא בגלל שיש לך אגו. הסבל שלך הוא בגלל שיש לך אגו שלא מתאים למציאות. האגו שלך נוגד את המציאות, ולכן רע לך, לא בגלל האגו. ומה זה בעצם אומר? זה אומר שלו יצויר שאם אנחנו חושבים שהסבל של האדם נוצר בגלל שיש לו אגו, אז הוא צריך לבטל את האגו. ואם הוא מבטל את האגו, הוא גם לא יוכל להרגיש טוב. אז בעצם מה היו לו חכמים בתקנתם? אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים לא, תבין. הסבל שלך הוא לא מכך שיש לך אגו, הסבל הוא מכך שהאגו לא מתאים למציאות. וזה בעצם אומר שאם תצליח להביא את עצמך למצב שיהיה לך אגו, ושהאגו שלך יתאים למציאות,